חושבת שהתשובה לשאלה למה כדאי ללמוד את התחום הזה הוא שילוב של כמה מרכיבים. הדבר ראשון, הלימודים האלה הם איזשהו מסע לתוך האני, להכיר קצת מי אני ומאיפה באתי. ואחרי הלמידה הפנימית הזאת לקחת את הדבר שגיליתי, את היכולות האלה, ומהם ללמוד איך עובדים אנשים אחרים, איך עושים עבודה טיפולית. תואר מיוחד, הוא שונה מתארים אחרים. אחד מהדברים שמאפיינים אותו זה שהוא משלב גם לימודים תיאורטיים, הוא משלב גם הרבה מאוד התנסות. הייחוד הזה בשילוב שבין החלק התיאורטי לחלק המעשי הוא מה שמייחד את הלימודים ומאפשר להם גם להיות משמעותיים וגם להיות מאוד יישומיים אחר כך שיוצאים לעולם האמיתי. במהלך התואר הסטודנטים נחשפים למגוון כלים דרך האומנות, לכל מה שקשור לעבודה עם אומנות ועם תנועה ועם פסיכודרמה ועם דרמה ועם מוזיקה, ובעצם זה מאפשר להם ארגז כלים מאוד רחב כשהם יוצאים לפגוש את האוכלוסיות השונות שבהם הם מטפלים, שזה יכול להיות עבודה עם ילדים ועבודה עם בתי ספר ועם אוכלוסיות מבוגרות. אז מתכונת הלימודים כוללת שילוב בין למידה תיאורטית להתנסות. היא כוללת יום לימודים מרוכז וארוך במהלך השבוע, ויום נוסף, או כמעט יום שלם, של התנסות בשטח, שבעצם מהשנה הראשונה כבר פוגשים אוכלוסיות. פוגשים מטופלים, פוגשים אנשים שאיתם עובדים כדי להכיר את השדה ולתרגל בפועל את הכלים שנרכשו ביום הלימודים בקמפוס. אחרי התואר בעצם העולם פתוח לסטודנטים שלנו, כיוון שבעצם התחום שהם מביאים הוא היום העולם של הבעיה ויצירה, היום מבינים שזה הכלי לעבוד עם אנשים שהמילים לא מספיק פועלות. ולכן היום בכל מערכת חינוך ובמערכות הבריאות ובמוסדות ובגופי רווחה מחפשים, מחכים למטפלים בהבעה ויצירה שיגיעו אחרי ההכשרה ואחרי הסטאז' בשביל לעבוד עם האוכלוסיות האלה במקומות שבהם המילים לא מספיקות. התואר הזה מיועד לאנשים שמרגישים שיש להם משהו לתת לאחרים, שהם רוצים לגעת בנפש של אנשים אחרים ואולי להביא איזה שינוי או ליצור איזושהי איכות חיים מיטיבה עבור אוכלוסיות אחרות, כאלה שזה ליווה אותם בדרך, זה האנשים שאנחנו מחפשים למסלול הזה, זה האנשים שיפיקו הכי הרבה מהלימודים. כשהסטודנטים מסיימים את התואר בקצה הלימודים וההכשרה והסטאז' בעצם יש להם מגוון אפשרויות תעסוקתיות, שזה אולי אחד מהדברים שהכי מייחדים את התואר הזה, שהופך אותו למאוד פרקטי. כזה שבקצה הלימודים יש אפשרויות תעסוקה מאוד מגוונות. בתור מי שעשתה את המסלול הזה לפני המון שנים, אבל את אותו תואר ממש, יש משהו בחוויה של הגילוי הפנימי ושל הכוחות שאיתם יוצאים לעולם, שזה מתנה לדרך.